But if you close your eyes. שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד וידאו שלי. פה נעשה פתיחת קופסה של אייפון X. זה אייפון של 64 ג'יגה בייט. הוא מגיע גם בגרסה של 256 ג'יגה בייט. יש לנו פה ניירת, מדבקות, שזה נחמד שהיצרנית כוללת מדבקות עם הלוגו שלה. אני אוהב את זה אישית. זה אייפון. אתם יכולים לראות שהוא עם גב זכוכית כמו אייפון 8 ו-8 פלוס, כי הם תומכים בטעינה אלחוטית. יש לנו פה שתי מצלמות, אחת טלפוטו ליצירת טשטוש עדשה. אתם רואים שהמצלמה בולטת קצת, אישית אני לא אוהב את זה. האייפון מגיע עם מעבד A11 ביוניק. הוא גם מגיע בלי מחבר אוזניות רגיל, יש פה מתאם, והאוזניות מגיעות גם בחיבור לייטינג, אז זה טוב שהם כללו את המתאם כשמישהו רוצה להשתמש באוזניות אחרות. המתן הוא מתן רגיל, והאייפון כן תומך בטעינה מהירה, שאת המתן של הטעינה מהירה צריך לקנות בנפרד. זה S8 פלוס וזה האייפון. ה-S8 פלוס עם מסך של 6.2, האייפון של 5.8. אתם יכולים לראות את ההבדל. האייפון, חוץ מזיהוי פנים, לא כולל שום חיישן ביומטרי אחר. אפשר לסגור אותו גם בסיסמה, אבל היה נחמד אם היו כוללים גם חיישן טביעת אצבע. תודה לכם ונתראה בהמשך. ביי.